אוקיי, אז אני מציע שנתחיל עם הארבע שאלות האלו, ואם יש שאלות נוספות אנחנו נתייחס אליהן. השאלה הראשונה של ניר, מה קורה אחרי? זאת אומרת, אחרי איזה פיצוץ בעבודה, איזה משהו שלא הולך, השותף שלך פתאום אתה מגלה שהוא סגר את המפעל שאתה חשבת שאתה היית שותף בו, וכאשר אתה מנסה ליצור איתו קשר, כנראה אין עם מי לדבר, והוא בכלל, זה לא מצחיק בכלל, אני מתחיל להתייחס לזה ברצינות, אבל לצערנו הרב, זה קורה. ואני שואל את השאלה, אז מה עושים אחרי הדבר הזה? ואני לא יודע כמה מכם, אם בכלל, יש ניסיון בזה. צפי, אני חושב שהיו לך קצת ניסיון בזה, נכון? יש הרבה סיפורים לספר על זה. אבל הייתי אומר כמה דברים. קודם כל חשוב להבין את הצד הסיני, היותר מסחרי. אם אנחנו כחברה מוכרים בסין, ואחד הלקוחות שלנו ממש עצבן אותנו, ולא שילם, ונתחיל לרדוף אחריו בבתי משפט, עוד לפני שאני בכלל מתייחס לשאלה מה נקבל אולי, הלקוחות האחרים שלנו יפחדו לעבוד איתנו. זה לא מקובל. זאת אומרת, עושים עסקים בסין, מקובל שאנשי עסקים בסין משלמים, ואם הם לא משלמים, סימן שהם חושבים שאתה לא מספיק חזק לקבל. אבל החוזק הוא לא דרך בתי המשפט. בתרבות שלנו בתי המשפט זה חזות הכל כמעט. זאת אומרת, אדם יכול למצוא את עצמו בבתי משפט כל חייו על כל דבר קטן, ימינה ושמאלה. בסין זה בדיוק הפוך. התרבות היא לא להגיע לשם בכלל. ובעיקר אם אתה רוצה לנהל סגנון עסקי חיובי מול הלקוחות האחרים שלך. עכשיו, יש הרבה מאוד מנגנונים איך ליצור מצב של יכולת לאכוף הסכם או יכולת לאכוף תשלום ללא בית משפט. אני לא מדבר פה על דברים בשולי החברה, כן? אני מדבר על זה שצריך להיזהר בתנאי תשלום בסין, צריך להיזהר באודיט שעושים לחברה שאמורה לשלם לך. אחת הטעויות של חברות מרחוק זה לסגור עסקאות עם חברות בסין בלי שיש להם שום אפשרות לבדוק את הרקע שלהם או לדעת מי עומד מאחוריהן. כשאתה עושה ניהול אשראי, אנחנו מנהלים אשראי להרבה מאוד שנים להרבה מאוד חברות. אתה נמצא במצב שנניח 30 אינטגרטורים מושכים ממך ציוד ואשראי שוטף מהמחסנים של חברה אחת ישראלית שעובדת איתנו. וזה הולך שנים. עכשיו פה ושם מישהו מפגר. אני אספר לכם סיפור, אתם תקישו מזה את המסקנה. בשנת 2002, זה הלקוח הראשון של PTL בתחום הזה בסין, קרמר אלקטרוניקס, היה פרויקט ראשון גדול של בערך 200 אלף דולר, בנו את בניין השבק הסיני, ה-PSB, בגואנג'ו, ואנחנו יושבים בשנחאי, והם עשו הזמנה גדולה מאוד, בשביל החברה אז, הציוד הגיע לסין, הם שילמו 30% מקדימה, ולא נמשכה הסחורה מהמחסנים. ומחכים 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 ולא קורה כלום. וההנהלה פה מתחילה ליצור גוואלד, ומה עם הציוד במחסנים? הוא שווה המון כסף, אולי נמכור אותו בעולם, אולי נפיץ אותו ללקוחות אחרים. ואיש המחירות אומר, נגמר התקציב של המבנה, הפסיקו עבודות, ובשנה הבאה יקבלו עוד פעם תקציב, ימשיכו עבודות. עכשיו מדובר על לקוח שהוא לקוח ממשלתי. זה או צבא או משרד הביטחון או כל ארגון אחר. זה בערך הלקוח הכי טוב שיכול להיות לכם בסין. אם אתם מבינים מה קורה שם, אבל יש לו את שיטת ההתנהלות שלו, ואתם צריכים להבין אותה. ואנחנו נלחמנו פה, אני דיברתי בהרצאה שלי על ההבנה של ההנהלה פה את מה שקורה שם, אנחנו נלחמנו פה שלא ייגעו בציוד הזה שישב במחסן שנתיים גם, כי זה כניסה לסין, וזה כניסה ללקוח חדש, וזה מפיץ חדש בגואנג'ו, אסור לשבור את המילה ואסור לעשות שום דבר, למרות שהיה חוזה, למרות שאף אחד לא עמד בתנאי החוזה. ונסענו עד לגואנג'ו עם מישהו מהנהלה פה ועם המפיץ הסיני, שאף אחד לא האמין לו, כולם היו בטוחים שהוא פשוט משקר. והגענו לבניין וראינו בניין עומד. ובסוף הם השתכנעו, והציוד ישב אצלנו 7 חודשים במחסן. עברה שנה, הגיע תקציב, נמשך הציוד ושולם כולו. כמובן ששלחנו אותו כבר נסענו עם מסעית והיינו בתוך המסעית שישלמו לנו באותו יום. אבל השורה התחתונה היא, אף אחד לא הלך לבתי משפט. הדבר נגמר בטוב,
המפיץ הזה עד היום מפיץ של החברה, ואני מדבר על 11 שנה לפחות. ואותו גוף שהזמין כבר עשה 5 פרויקטים הרבה יותר גדולים מהחברה הזאת במיליוני דולרים. וככה זה מתחיל, זה ההתחלה, מזה לומדים איך להתנהל. ואחד הדברים הכי חשובים הוא שאותו מפיץ שהתחלנו לעבוד איתו, והלקוחות מעולם לא עשו איתנו עסקה בלי שבדקנו שהחברה באמת עברה אודיט בשנה האחרונה בסין, בלי שהיו לנו את התעודות רישום שלה וידענו מי הלגל פרסון ומי הבעלים האמיתיים של החברה, בלי שהיה לנו קשר למשרד המס באותו אזור שהיא רשומה וידענו מהם שהם לגיטימיים. עכשיו, פה בארץ אני לא יודע כמה עושים את זה, בסין אם אתה לא עושה את הצעדים האלה, ביום צרה אין לך מול מה לעבוד. יש מקומות בסין שמישהו יכול לעשות איתך עסקה וכשאתה תבוא לממש הוא פשוט לא יהיה קיים יותר. לא הייתה מעולם חברה כזאת, זה איש מחירות שאמר לאיש מחירות וחתם על משהו. ולכן צריכים להיות מאוד מאוד חזקים ומקצועיים בהתנהלות ולא לחשוב בכלל על בתי משפט. עכשיו, מי שכן מגיע לבית משפט, בזמנו אחת החברות שלנו סבלה מהעתקות והלכה לבית משפט, בשוק היא ניצחה מסחרית את המעתיק, בבית המשפט הפסידה. הוא בא עם חשבוניות של 2.5 מיליון דולר על תבניות ליציקות פלסטיק שהוא פתח, שמי שמכיר את התחום, דובר על מסננים, זה בדיוק מה שעולה, לייצר מסנן, את התבניות, זה לא מחקר ופיתוח. מחקר ופיתוח זה 15-20 שנה של הרבה יותר. והוא הראה את זה לשופט סיני, שופט בבית המשפט העליון הסיני בבייג'ינג, קבע שהפטנט הרשום בסין, שעוד אחת שם הייתה בסימן שאלה, לא מספיק חזק כדי שהאיש הזה יסגור את שערי המפעל שלו ויפטר 300 עובדים. ולכן זה הכל יחסי, גם הסעדים והתרופות שאתם מקבלים שם הם קטנים מאוד לעומת מה שהייתם מצפים, ואני ממש לא ממליץ להגיע לבתי משפט בסין, אין שום סיבה, אפשר לפתור את זה בצורה מסחרית. תודה רבה צפי, עוד מישהו רוצה להוסיף את זה על השאלה הזאת? תודה רבה, שאלה הבאה. משקיעים חיצוניים או משקיעים מקומיים, או איזה שילוב ביניהם? האם יש לכם איזה רעיונות על איך למצוא את האיזון המתאים לכם על למצוא משקיעים סינים בכיוון הזה? יש למישהו דעה על זה? יש לך. חושב שהשאלה היא מה אתה מוכר ולאיזה שוק אתה פונה. אם אתה רוצה להיכנס לשוק הסיני מעניין אותך, אז משקיע מקומי הוא זכייה בלוטו. באותו טוב משקיע אמריקאי שאחר כך תנסה להסביר לו בסוף הרבעון למה התוצאות הם כאלה, או למה 7 חודשים משהו יושב במחסנים, והוא פשוט לא יבין על מה אתה מדבר איתו. ולעומת זה שותף סיני או משקיע סיני שמכיר את ההתנהלות, הוא יסביר לך למה תשב בשקט ואל תרוץ לבית משפט. אז זה נורא תלוי לאן אתה מסתכל. אם אתה מסתכל על סין כשוק יעד מרכזי, כמו שאייסקן מסתכלת היום, אז משקיע סיני זה בוננזה. אבל אם השוק הוא לא כזה, אם אתה בעיקר רוצה לייצר בסין, או מסתכל על השוק הסיני כשוק שולי למוצרים שלך, אז אני בספק אם... זה נראה לי פערי תרבות די קשים לגשר עליהם. וגם יש את הכלל הידוע של מתי יוצאים להנפקה. והתשובה היא לא כשצריך את הכסף, אלא כשאפשר. אז השאלה היא לאיזה משקיע הכי כדאי, איזה משקיע אתה הכי רוצה. זה אידיאלי, זה מישהו שמכיר אותך, מכיר את השוק, יעשה כל מה שתבקש ממנו וישתף איתך פעולה לאורך כל הדרך, אבל בסופו של דבר אתה בוחר מהאופציות שנמצאות על השולחן. לא, רק להוסיף, זה נכון מאוד, בסוף זה תלוי הזדמנות. זאת אומרת, כסף זה בסוף תלוי הזדמנות. כמובן שיש תיאוריות וכדומה, אבל... יש לי כמה דברים להוסיף. אחד, בארץ היום יש המון טכנולוגיה ויש יחסית מעט כסף. זאת אומרת, קשה לגייס כסף בארץ היום. מישהו אמר משהו? בסין המצב ממש הפוך. יש המון כסף. יש מעט חברות טכנולוגיות שאנשים רוצים להשקיע בהן, יש המון קרנות מכל העולם שמגיעות לשם, יש הרבה כסף פרטי של חברות שהתעשרו בסין ורוצות מאוד להשקיע, ויש המון כסף ממשלתי שרוצה למצוא את עצמו מושקע. באופן עקרוני, כולם היו רוצים להשקיע באנטיטי סיני. זאת אומרת שהשלב הראשון, אם אתם בכלל חושבים לגייס כספים סינים,
זה להיות בסין, פשוט. וזה לפעמים צעדים קטנים, לפתוח סובסידירי בסין קטן שמנהל את עצמו ומתחיל להבין מה הוא עושה, ויודע לתכנן נכון, ויודע להוכיח התכנות כלשהי, ואחרי זה גם יכול לגייס איזושהי השקעה. עכשיו, יש בעיה בנושא הזה, מכיוון שיש לא מעט אנשים שמנסים לקצר דרך. זאת אומרת, להזמין חברות מפה לסין, על מנת שיוכלו לגייס השקעה, והנושא הזה של לפתוח אנטיטי בסין, איזה מין, כן, זה, צריך לעשות את זה בשביל לקבל את ההשקעה. אי אפשר לעבוד בצורה כזאת. מי שמנסה להיכנס לזה יפסיד הרבה כסף, יפסיד בכלל את ה... את בדרך הוא ילך לאיבוד. כי להיות שם ולנהל את עצמך שם זה דבר קשה מאוד, ולהבין מה קורה מסביב ולגדול שם ולהצליח בשוק זה גם דבר קשה, וצריך להיות מחויבים לתהליך, וצריך להתחיל מזה שאתם אמיתיים ברצון לפעול שם, ולא מזה שמישהו רצה לגייס כסף. היה לי מקרה עם מישהו שבמקרה פגשתי אותו היום, של חברה שבמקור רצה לגייס כסף כדי להירשם בארצות הברית, לעבור איזה שהם רישויים למוצר שלה. אבל בדרך הכסף היחידי שהוצע לה היה בסין. אז פתחו חברה בסין. אבל אין טיפשים בעולם הזה. זה לא שמישהו ישים לכם כסף בסין ויתן לכם להוציא אותו במקום אחר, או לא לעשות שום דבר בסין איתו. העולם הוא עולם רציני. מי ששם כסף מצפה לראות דברים אמיתיים על השולחן. ופשוט קחו בחשבון שההזדמנויות שמה, כסף יהיה שמה, שוק ענק יהיה שם. כנראה שמה שחסר זה הרבה מאוד ידע אצלנו, הישראלים, מה בעצם אפשר לעשות שם, ואיזה טכנולוגיה אפשר להרים שם, ואיזה עסקים אפשר להרים שם. ואנחנו מוצאים את עצמנו עם 60 שנות היסטוריה מול שווקים מערביים ומצליחנות, ועם מעט מאוד ידע על מה שקורה באסיה. אין פה הרבה. יש המון אנשים שכבר 20 שנה, 30 שנה רצים על הקו, והם צברו המון ידע באיך למכור, באיך להציג, אבל בקטע של יזמות, כמה יזמים אתם מכירים שגרים באסיה ויזמו עסקים באסיה, שמקורם מפה? ומעבר לזה יש גם שאלות יותר פילוסופיות, מה לזה ולכלכלת ישראל? מה זה הולך לעזור לנו פה? אז מי שרואה את עצמו ישראלי והיה רוצה שזה יעזור לנו פה, צריך לחשוב עוד כפול. מה באמת אפשר לעשות שם שיכול גם לפרנס אנשים פה? והכל, אני חושב ש... אם היו מוצאים מסגרות יותר לעודד חשיבה מהסוג הזה ולהכשיר אנשים לתחומים האלה, בסוף גם היו נמצאות הדרכים. אנחנו מנסים לעשות זה הרבה שנים, אבל הייתי רוצה לראות עוד 20 כאלה, ואני לא רואה אותם מסביב. אוקיי, תודה רבה על התשובות לשאלה הכללי, ועכשיו על שאלה של בועז, שהיה שאלה הרבה יותר ספציפי, הרבה יותר טכני. מה קורה שם בסין בתחום ה-Cloud Computing, ובכלל, Software as a Service, כל הנושא של, ובכלל הנושא של שירותים שלא מפותח בסין לעומת יתר העולם, באיזה מידע יש הזדמנויות לחברות ישראליות, ומה התנאים המיוחדים שנמצאים שם בסין? יש לנו אופר, טוב, קצת לשאלתך על נושא הסאס או קלאוד, או יש לו הרבה שמות, אבל בגדול אני חושב שכשמסתכלים על סין בתחום של תוכנה צריך להפריד ולהסתכל קצת על התחום הזה בעולם וההתאבות שלו בעולם. ההתאבות של תחום הסאס בעולם והקלאוד קומפיוטינג בעולם תפס תאוצה נרחבת בשני תחומים, גם ב-B2C וגם ב-B2B, מה שנקרא גם business to business וגם business to customer. הוא נתן את היכולת מהותית בעצם לוותר לחלוטין על ההפצה הפיזית ושליטה אורגנית על הקור טכנולוגי שלך בסכומים לסכומי רכישה ללקוח הקצה שלך שהם נמוכים בהרבה. עכשיו אני חושב שבעולם הזה בסין, לפחות התחום שאני נמצא בו, הוא עדיין מאוד מאוד בחיתוליו,
זאת אומרת, בתחום הטקסטיל שאני מעורב בו, שלכאורה אנחנו עושים דברים בין המתקדמים בעולם מצד אחד, אבל מצד שני הקונטקסט שבו אנחנו נמצאים באופטיטקס הוא של עולם מאוד שמרני, של עולם ייצור טקסטיל. רק לסבר את האוזן, כ-40% מהבגדים שכולנו לובשים מיוצר ידנית בעולם. אני לא מדבר על רובוטים, אני מדבר על PC קטן, Windows, שיושב במפעל ואיתו אתה פשוט במקום לגזור תדמיות, אתה פשוט עושה את זה ידני בלי מחשב. 40% מהעולם. חברות מאוד מאוד גדולות שמגלגלות מיליוני דולרים, או יותר נכון מאות מיליוני דולרים, עד היום יש הרבה חברות כאלה שעושות גזירה, למשל, של בד ידני. אני לא מדבר על מכונות מתוחכמות, ממש סכין ידני, בן אדם עובר על פלוט של פרינטר שמושם על כמות שכבות של בד. אז קצת יומרני מהבחינה הזאת לדבר על סאס בעולם שלנו. אני חושב שצריך גם לעשות הבחנה דקה בין לאיזה עולם אתה פונה, גם בתחום של האינפרסטרקצ'ר. אין ספק שהאינפרסטרקצ'ר של אינטרנט באזורים האורבניים העיקריים בסין הוא מתקדם, הוא טוב, הוא תשתית נרחבת, והוא, לפחות מההבנה שלי, הוא הזדמנות נהדרת לסאס. אין לי גם ספק שבהכירותי מקרוב את המפעלים עם הטרנדים שאנחנו רואים היום בשוק של עלות הולכת וגוברת של תעסוקת עובדים, במיוחד במקומות האורבניים, יש מעבר בשנים האחרונות להעתקת מפעלים לאזורים יותר מרוחקים, יותר כפריים, שבהם שכר העובד יורד משמעותית. אז במקומות של high technology קצת קשה להעביר את זה, אבל במקומות של mass production, שאתה מתחרה מול וייטנאם וכדומה, אז יותר קל להעביר את זה. ורוב החבר'ה שם גם לא מחוברים לאינטרנט. גם לא רק תשתיתית, אלא גם מבחינת ההחלטה הניהולית של המפעלים הללו. אז ברמת B2B זה מאוד מאוד תלוי. אני חושב שהגודל מנצח, כי יש שם פשוט התשתית והכמות היא מספקת לייצר הזדמנויות רבות בתחום של SaaS, ויש כאלה. לא בתחום שלי כל כך עדיין. אבל אני מאמין שזה עניין של זמן ולא רחוק. אוקיי, תודה רבה, בועז. והשאלה הרביעי בשלב הזה, שמירה זכויות IP. מה הסכנות של גניבת ה-IP, איך מנסים להגן על זה, ואני מתאר לי שכן, IDE, יש כמה תגובות מיידיות על השאלה הזאת. לאו דווקא בגלל הניסיון בסין, אבל אני, אנחנו עכשיו מתמודדים בדיוק עם הבעיה של מפעל מאוד חדשני, שאנחנו עומדים להציע לשוק הסיני, ואחת ההתלבטויות זה שהסינים דורשים שכמובן יהיה מעורבות מאוד גבוהה של גורם מקומי, ואנחנו חוששים שם שיש חשש, עלה חשש, שיקחו מאיתנו IP תוך כדי תהליך הבנייה של המפעל הזה, אבל ללא ספק ההזדמנות של למכור, שמדובר על היקף מאוד מאוד גדול, גוברת על החשש בהרבה. והאמירה הכללית שלנו היום בתחום של IP, אנחנו אכן רושמים פטנטים, שומרים פטנטים, אבל אנחנו לא רואים בזה יתרון תחרותי שלנו. אנחנו רואים ב-IP איזשהו משהו שהוא מתקדם, שאנחנו תמיד צריכים להיות לפני הגל של החברות האחרות מבחינת הידע שלנו. והשוק הסיני בהיבט הזה לא כל כך שונה משוק עולמי אחר. אני חושב ששמעתי מספיק סיפורי העתקה גם של חברות גרמניות וגם של חברות אנגליות. יש לסין רפיוטיישן לא כל כך טוב שם, אבל אנחנו לא רואים בזה מגבלה בכלל. עוד דבר אחד, רק חשש בענייני IP זה לא חשש, זה ודאות. הנחת המוצא שלך צריכה להיות שכולם ינסו להעתיק אותך,
שיש סיכוי מאוד מאוד טוב שהם גם יצליחו. ולכן היתרון התחרותי שלך לא יכול להגיע אך ורק מה-IP או מהדבר שאתה יכול להגן עליו מפטנט, אלא מסוג של חדשנות ויכולת אינטגרציה שהיא מעבר ליכולת הפשוטה של לקחת את הפטנט ולהכין על הבסיס שלו איזושהי תבנית פלסטיק ולצקת אותה במפעל אחר. IDE, אחד הדברים שהיא הכי ידועה בו, זה יכולת האינטגרציה שלה. יכולת לקחת גם טכנולוגיות קיימות, גם טכנולוגיות שלה, ולחבר אותם ביחד בצורה שהמתחרים עוד לא עשו אף פעם, ולעשות את זה בצורה יותר טובה ומובילה. הנושא הזה של ה-IP מתקשר גם לשאלה של ה-Service, Software as a Service, שיכול להיות לפעמים דרך לעקוף בעיות של IP, כי ה-IP פשוט לא נמצא אצל הלקוח. אתה מספק את התוכנה דרך ה-Web, והלקוח בכלל לא יכול להעתיק את זה, כי זה לא נמצא אצלו על השרת. זה בכלל לא עובר דרכו. הוא מכניס איזשהו קווסט, איזושהי בקשה, התוכנה עושה את מה שהיא עושה בצד השני, וחוזר אליך. באותו הקשר, אחת המגבלות של Software as a Service בסין זה ה-Great Firewall of China, שהרבה פעמים מתערבת לך בשרתים. בחברה אחרת שעבדתי בה, לפני ה-ID, הפתרון היה להקים שרת בתוך סין, יהודי לנושא הזה שהוא שלך, שזה פתרון אחד. או לקחת בחשבון שיהיה יותר עצירות, והתוכנה שלך תתקע יותר פעמים, זה חלק מהמחיר. אני קודם דיברתי על ברנדינג קצת, אבל אני לא מכיר חברה אחת כמעט שעבדה איתנו לאורך השנים שלא היה מישהו שהעתיק אותה. משלים את מה שאת אמרת. אבל העתקות הן לא דבר כל כך מסוכן כמו שאנשים חושבים. בפועל אני ראיתי מגופים של ברמת שהעתיקו אותם עם הכתובת למטה, שזה, יש להם איזה קוד שאומר שזה made in China. אז אנשים מעתיקים בלי להבין הרבה, אנשים מנסים למכור ציוד שנראה אותו דבר, עושה אותו דבר. אני ראיתי מערכות טיפול מים ענקיות שאנחנו מכרנו בסין מחברה אמריקאית, שיום אחד מגיע אלינו דרישה לתת שירות לאיזו יחידה כזאת. הם שולחים לנו תמונה של פלקה מנחושת שכתוב שם מספר טלפון שלי, במשרד שלי, עם השם של החברה שלנו, בתור המוכרים של הציוד הזה. עכשיו, הציוד לא נראה בכלל קרוב אפילו לרמה שאנחנו מכרנו שם. אז יש דברים מזויים לפעמים. אפשר לחלק את זה לשניים. חברות טיפה יותר מבוססות, שנכנסות לסין ברצינות ומוכרות פרויקטים ומוכרות ציוד לאור זמן ומבססות את השם שלהם, מהר מאוד הם יגלו שבשוק יש העתקות שנמכרות במחירים מגוחכים, הרבה יותר נמוכים. הציוד שלהם נמכר במחיר הרבה יותר גבוה לסוג אחר לגמרי של לקוחות, כאלה שרוצים ציוד ברמה הסטנדרטית בינלאומית, וזה שני עולמות שונים מבחינה שיווקית, ובכלל אין תחרות ביניהם. זה קרה לנו עם הרקל, וזה קרה לנו עם המון המון תעשיות שאנחנו עובדים איתם. בסופו של דבר, זה שיש מעתיקים, זה רק מעיד על העובדה שהם בכלל לא משתייכים לאותו קלאס טכנולוגי שאתה נמצא בו. הם צריכים להעתיק את הדברים. ובשוק, מה שקובע זה מה אתה מביא, את כל החבילה שאתה מביא. ואני זוכר דיונים עם חברות פה בארץ 3 שנים של מה יעתיקו אותנו, ואני בא ואומר, חבר'ה, אבל מעתיקים אתכם בכל מקרה. זאת אומרת, זה שאתם לא שם, לא אומר שלא מעתיקים אתכם. יש שוק ענק, יש מישהו אחר שמתבסס וגדל ומשמין מזה שהוא מעתיק אתכם, הוא קנה אתכם בתערוכות באירופה כבר מזמן. למה אתם חושבים שזה שתבואו לשם הולך להפריע לכם? נהפוך הוא. עכשיו, כשאתם מגיעים לשוק, מתחילים לעבוד, הלקוחות מיד עושים את התפנית. אלה שקונים תוצרת חוץ טובה עוברים אליכם, ואלה שרוצים כל דבר בזול נשארים שם, ואין קשר בין השניים. במילא, הזולים לא היו קונים מכם. אין להם את הכסף. זה דבר אחד. הדבר השני הוא שבעולם הסטארט-אפים, שם הנושא של IP הוא הרבה יותר קריטי, כי יכולים לגנוב לך את הרעיון ולרוץ איתו. ומי שעוסק בסטארט-אפים, בעיקר בתחומים הנורא מהירים של אינטרנט, של אפליקציות, דברים כאלה, צריך לחשוב טוב-טוב איך עושים את זה. מכיוון שאם אתה יוצא עם אפליקציה במערב, תמיד יהיה הסיני החכם שיעשה cut and paste וירוץ בשוק הסיני במקביל. זאת אומרת שפה, ולא יהיה לך דרך חזרה, לא תוכל לבוא אחריו. זאת אומרת שפה יש הרבה עבודה של חשיבה איך להיות שם מלכתחילה, איך לפתח מלכתחילה שם, כדי שכשאתה יוצא אתה תהיה מוכן גם בשוק הסיני ותוכל לצאת במקביל. ודווקא יש יתרון לזה שאנשים ייכנסו לסין מהר ולא מאוחר. עכשיו, איך שלא מסתכלים על זה בעיניי, IP הוא בכלל לא פקטור, חייבים להיות שם ולעבוד שם, ולקחת את ה-IP כאחד הקריטריונים שצריך להתייחס אליהם. יש עוד הרבה אחרים. עוד הערה קטנה בתחום של IP, אני מסכים בעיקרון לכל מה שנאמר,
אני חושב שבתחום של תוכנה, לפחות בהיבט שלנו, קל מאוד להעתיק. לא צריך לנסוע לאירופה ולהסתכל ולצלם ולקנות. הרבה יותר קל, הנגישות של תוכנה היא מאוד קלה באופן יחסי, ולכן יותר מאשר IP, נושא של סקיוריטי הוא קצת יותר חשוב. נגעת בעוד תחום שהוא מאוד מאוד נכון, אני חושב, וזה באיזה שלב של החברה אתה נמצא. בתחום של תוכנה יש מאמרים על גבי מאמרים לגבי העתקות, והאם זה טוב או רע לתוכנה. לא בהכרח, דרך אגב, זה תמיד רע. אם אתם מדברים על ברנד והכרה וכדומה בשווקים, ממילא מישהו רציני, ואני מקצין קצת, אני יודע, ממילא, אבל מישהו רציני יקנה את התוכנה החוקית, הלגלית, ויבוא אליך, ומישהו קטן ולא היה לקוח שלך ממילא, אז בין 50, 70, זה כבר תבחר את המספרים, ובמילא לא היה לקוח שלך, אז לפחות שישתמש במוצר שלך שתהיה יותר גדול. אז יש כל מיני דעות לגבי הנושא. לגבי ההגנה עצמה, וזה כבר דעתי האישית, אם שואלים אותי האם חשוב לנייקי או לאדידס ה-IP של בגד ספציפי או של נעל ספציפית, אני לא חושב שזה ה-IP שלהם, גם אם הוא רשום כפטנט או כדומה. ה-IP שלהם במקרה הזה הוא המותג, הוא השם, הוא משהו משדר. וזה מה שמגן עליהם, אני חושב, יותר מכל דבר אחר. תודה רבה, ואני מסכים עם כל יתר החברים שלי על הפאנל. רק רציתי להוסיף משהו. אם אתה חברה ישראלית בעל ידע, בעצם האסטרטגיה שלכם חייב להיות להמשיך להיות ב-state of the art, בחזית הטכנולוגיה, ולפתח את הדור הבא. זה בעצם אומר שמי שהולך לעשות חיקוי, זה בעצם אומר שמי שעושה חיקוי יישאר עם הטכנולוגיה לא מהדור העכשווי. עכשיו, הדבר הזה כבר, או המלכוד הזה, כבר מוכר לאנשים בממשלת סין. כי הרי בממשלת סין והמנהיגים הם יודעים שיש הרבה חיקויים בסין. ותמיד היו הרבה חיקויים בסין. זה לא דבר חדש בכלל. אבל מה? ממשלת סין יש לה מין חזון. וכרגע אנחנו יכולים לדבר על made in China, מיוצר בסין. אבל בעצם אנחנו רואים בדי הרבה מהמקרים שזה made in China, אבל זה בעצם it's copied in China. זה מותק בסין. הרבה מהעולם מסתכלים על השוק הסיני ואומרים, זה צריך להיות התשובה לביקוש הגדול בעולם ה-consumption. זאת אומרת, נכון להיום כולנו בעולם מקווים שהשוק הצרכני הגדול בסין יתפתח, consumed in China. וזה על זה רוב הרעש היום במדיה. אבל יש לי קצת חדשות בשבילכם. ממשלת סין מדבר כבר על השלב הבא. ממשלת סין כבר מדבר על created in China. ובעצם מה שקורה, זה אומר שבסין מחפשים ודוחפים דרך לאינוביישן, לקריאטיביטי, לטכנולוגיה הסינית, לאינדיג'נס טכנולוגי, לפיתוח אצלהם. אבל מה? אפילו אם יש לסין, בסין, כמו שצפי, נכון? אמר, יש 600 אלף מהנדסים סינים כל שנה. וזה נכון. אבל יש לי חדשות בשבילכם, יש בערך, אני לא יודע, בין 6,000 ו-60,000 מהנדסים ישראלים. But I got news for you. אני חושב שהיתרון של ישראל, זה בעת של המעט מאוד מהנדסים, מעט מאוד יחסית, מעט מאוד יחסית מהנדסים שיש לנו, של בישראל יש לנו יתרון. והיתרון הזה זה בעצם כולל דברים כמו חוצפה, לא להיות מרוצה מהקיים, ותמיד לחשוב שאתה יודע יותר טוב. ולא רק שלחשוב שאתה יודע יותר טוב, גם להגיד לבוס שלך שאתה יודע יותר טוב, אם הוא לא מקבל את זה, אתה עוזב ומקים את החברה לבד שמייצר את זה.
עכשיו, החוצפה הזה, העודף ביטחון עצמי, למרות שהסינים מאוד מאוד חכמים, וכפי שאני אמרתי, אני מרצה באוניברסיטת טונג'י בשנגחאי, הסינים הם לא פחות חכמים מאיתנו. הם חכמים גם כן. אבל אין להם את היכולת לא רק לחשוב באופן חופשי, אבל לקרוא ולצוק ולומר, we know better, ועם החוצפה לנסות להראות את זה, וכבר חשבו על זה, הישראלים כבר התחילו לעבוד על זה. עכשיו, גם בסין, וזה אחת הסיבות למה אנחנו יושבים כאן הערב, אני חושב שזה בעצם, והשגרירה של סין אמרה את זה, יש הרבה מקום לשיתוף פעולה, כי היכולת של אנשים בסין זה מאוד קומפלמנטרי, משלים את היכולת שלנו בישראל. וזה היופי של הדבר, וזה ההזדמנויות הן לתעשייה הסינית, והן לתעשייה הישראלית. ואני חושב שהרבה מהדוגמאות שאנחנו שמענו הערב, מביא את זה לביטוי, את היכולת למצוא את ההשלמה של השני יכולות האלו, וביחד לבנות עסקים גדולים. ולכן את השאלה הזו, של איך נשמור על הפטנטים שלנו, זה מאוד טבעי, אבל זה נובע מפחד. ואני חושב שכבר נאמר כאן, שהיתרון השיווקי, היתרון העסקי, הפוטנציאל העסקי, גובר בהרבה על על הסיכונים שיגנבו לך ויהיה לך נזק. וכמו שחמוטל כבר אמרה, מה זה הסיכון? יגנבו את הרעיונות. ובעצם זה מין מחמה גם כן, כמו שאמרו. אל תדאגו מזה. ההפך הוא נכון. כאשר כבר מתחילים לגנוב לך את הפטנט, אתם צריכים להיות חצי הדרך על הדור הבא שלכם. וכאשר המעתקים מתעסקים עם איך להעתיק שלכם, וכמו שצפי אמר, לא לעשות את זה מי יודע ברמה, אתם צריכים כבר להיות צד אחד קדימה. וזה בעצם אחד מהחוזקות והחוזקה של התעשייה הטכנולוגית, ההייטק הישראלי. אז זה אני ניסיתי לשלב בין כל התשובות שנאמרו פה. אנחנו מתקרבים, לא, אנחנו לא מתקרבים לשמונה וחצי. שעת היעד היה שמונה וחצי. ענינו על כל השאלות, אבל אם יש עוד שאלה, אני אשמח מאוד לקבל אותו. ואם לא, אז אני רוצה לומר תודה רבה לכל החברים של הפאנל. אני רוצה לומר תודה רבה לחברים שלנו מצ'אנג'ו. תודה רבה. סייסיה. ותודה רבה לכם שעם הרבה סבלנות ישבתם פה ושמענו את כל מה שיכולנו להגיד. תודה רבה לכם.